רוצה לברך את לוצ'ה. אחרי הרבה שנים של עשייה, לא רק בארכיון, עשייה בכלל בקיבוץ. עבדנו יחד, לוצ'ה ואני, בשיתוף פורה, מה שנקרא, בין השנים 1992 ל-95, שלוצ'ה הייתה ועדת חברים. זה מתועד בארכיון? כן. לוצ'ה הייתה ועדת חברים ואני הייתי מזכיר. להזכירכם, ועדת חברים בקיבוץ השיתופי הייתה ועדה מאוד חשובה, זה בעצם היה מזכיר חברתי כזה. ולמרות הדור שבעצם מפריד בינינו, אני בטוח שגם לוצ'ה חושבת ככה, שעבדנו בשיתוף, ובאמת נהניתי לעבוד עם לוצ'ה בתקופה הזאת. כמובן שלצד ועדת חברים, באותה תקופה היא גם עסקה בארכיון כפי שהיא עסקה כל השנים. מי לא זוכר אותה רצה אחרי מה שנקרא, עוד לא יבשה הדיו מהמסמך, וכבר זה בכיס של לוצ'ה. כולנו זוכרים את התמונות האלה, איך לוצ'ה חוטפת את המסמכים, איך היא מצלמת כל אירוע, ובאמת הודות לנחישות הזאת ולדבקות במטרה, כנראה אי אפשר לעשות דבר כזה, כל דבר, בלי התכונות האלה של נחישות ודבקות במטרה. אז אני מאחל ללוצ'ה בהמשך הרבה בריאות והרבה שנים של נחת ובריאות, ובהמשך אני גם, יש לי עוד תפקיד, אז הפעם אני מקצר. אז תודה רבה לוצ'ה. תודה רבה. להתראות.